בוקר טוב. אנחנו ממשיכים בהלכות תפילין, ושוב נעסוק בסוגיית היסי הדעת. כבר למדנו כמה דברים חשובים מאוד בעניין האיסור שלא להסיח אדם דעתו בהיותו מעוטר בתפילין, ועכשיו אנחנו נברר מהם הדברים שכדאי לעשות כדי שלא נסיח דעתנו מן התפילין בעת שאדם לובש אותם, כלומר בזמן התפילה. וכבר למדנו שבזמן התפילה או בזמן שלומדים תורה, כי יש כאלה שלומדים תורה עם תפילין, דרך אגב זה חשוב מאוד ללמוד תורה עם תפילין, או לפחות רבנו תם, בשעה של אדם עוסק בתורה, ובמקרה והוא עוסק בתורה עם תפילין, אז הוא לא חייב לדין הזה של היסח הדעת. למה? בגלל שדעתו כבר היא בתוך הלימוד של התורה. כן, בשני דברים אדם פטור מהיסח הדעת, תורה ותפילה, תפילת 18, זוכרים? כי אמרנו בתפילת 18 המוח צריך להיות עם הקדוש ברוך הוא, וכיוון שאי אפשר לאדם לרכז את מחשבותיו בשני תחומים, לכן פותרים אותו מכוונת התפילין. אבל בשאר המקומות כמו זמירות ופסוקי דזמרה וכל הדברים, חייב צריך לשים כל הזמן בראש שאתה לא שוכח את התפילין. ולמדנו כמובן, הרי סוף סוף לא ניתנה תורה למלאכי השרת, אנחנו סך הכל בני אדם, ואי אפשר לשלוט על המחשבה כל הזמן שלא לשכוח. אז לכן הבאנו כמה אפשרויות. למשל אמרנו שסומכים על רבנו יונה ורבנו אשר הראש והטור, שהם אומרים שעיקר הדין של היסח הדעת זה לא יהיה לך שחוק וקלות ראש בשעה שאתה שם תפילין. כלומר בשעה אתה שם תפילין, אתה צריך להיזהר שלא לדבר דברים לא יפים, או שלא לעסוק בביזנס או משהו כזה, כי זה נקרא שחוק והיטול וקלות ראש. להקל את ראשו בשעה זו זה כבר לא טוב. אז אפילו לדעת המקילים זה ודאי שזה בגדר האיסור של היסח הדעת. ויש מי שאומר שבכל זאת צריך להיזהר כמו במהלך של 100 אמה, כמה זמן לוקח לך, אולי 5 דקות, אולי קצת יותר. אז בזמן כזה כאילו שאם אתה נזכר אחרי אותם דקות, אחרי אותו מהלך, אז זה לא נקרא ששכחת. אבל אנחנו נדון עוד בעניין זה. קודם כל נסביר, הרי אמרנו שבעת התפילה, כלומר בעת התפילה הוא פטור מהיסח הדעת. אבל השאלה נשאלת, האם זה בתפילה מתחילה ועד סוף? כלומר ותתפלל חנה בבוקר עד עלינו לשבח, לא להסיח דעת, זה קשה מאוד להגיד דבר כזה. אז מה העניין? אז התשובה היא, הכוונה היא כמו שאמרנו רק לתפילת 18, שזה נקרא תפילה. אבל נראה שדין היסח הדעת חל, האיסור של היסח הדעת חל אפילו בשעת הזמירות והברכות, קריאת שמע, שלא יסיח דעתו מן התפילין. ואף על פי שרוצה הוא לכוון במילים של הזמירות, יש כאלה, למשל, אתן לכם דוגמה, מזמור אשרי יושבי ביתך, עוד יעללוך סלע. יש מצווה מיוחדת לכוון במזמור הזה, הגמרא אומרת את זה. כל המתפלל, כל האומר אשרי 3 פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. אתה מוכרח להבין שכוונתם היא שאתה מכוון לפחות בפסוק פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. אז אם אתה מכוון במזמור הזה, איך אפשר לכוון גם כן שלא תשכח את התפילין? ובכל זאת הדרישה היא זאת, שבשעת הזמירות אסור להסיח דעתו מן התפילין. אם אפשר לעשות מעמד שאתה תוכל לכוון בשניהם,
אני משתדל, בדרך כלל זה מסתדר. רק תפילת 18 זה כבר דבר שהוא מחייב כוונה גמורה. אבל בשעת בזמירות יותר טוב לכוון שהתפילין נמצא על, על, על ראשך, שלא תשכח. אבל כפי שלמדנו שאפשר בכל זאת מדי פעם בפעם, כל זמן שאתה תופס את עצמך שוב ושוב, אחרי כמה דקות שוב ושוב אתה נזכר בתפילין, אז אפשר גם לכוון בפסוקי תהילים, בפסוקי התהילים שאומרים בזמירות וכו' וכו', בברכת היוצר. מאוד חשוב לכוון, לדעת את הפירוש של המילים ברוך אתה השם יוצר המאורות, או ברוך אתה השם יוצר אור ובורא חושך. מאוד חשוב שאדם יכוון בדעתו לפחות פירוש המילים. ובא לציון, כל זה ודאי משובח לכוון בהם ולהבינם. אבל עם זאת ההלכה דורשת שגם בעיתים אלה לא יסיח דעתו מן התפילין. תעיין בספר כף החיים, בסימן שלנו, בסימן כף חית, בסימן, בשולחן ערוך סימן כף חית, בסעיף קטן ב', שהוא שם כף החיים מביא את דברי הארי הקדוש בשער הכוונות בדרוש ה' של תפילין. ושמה הוא כותב, הארי הקדוש מביא שאסור להסיח דעתו מהם, מהתפילין, בכל רגע ואפילו בהיותו מתפלל. ורק כשעוסק בתורה או מתפלל 18 אז פטור. כך כתוב בספר הכוונות לרבנו הארי. אז אתם מבינים שיש כאן חומרה רצינית שאדם צריך להיזהר בה. אם כן, כפי שהסברנו מקודם, העניין מובן שבעת תפילת 18 כל הכוונות והמחשבות נתונות לבורא עולם. וכן בעיסוק התורה, כשאתה לומד גמרא למשל, אתה מוכרח להשקיע את המחשבה שלך בהבנת הגמרא. לכן כאן פטרו אותך מכוונת התפילין, אבל לא בשאר חלקי התפילה. אמנם אדם יכול לשאול את השאלה, אז מה זאת אומרת? האם זאת אומרת שאין צורך בכלל להבין את אמירת הפסוקים שלפני, רק כדי שלא יסיח דעתו מן התפילין? האם זאת אומרת שאפשר רק לקרוא את התהילים בפסוקי דזמרה בלי להבין שום דבר? התשובה היא, כמו שאמרתי, זה לא כך. כי לעמיתו של דבר יכול האדם להתרכז במחשבותיו בשניהם. אפשר. אשר אין כן בתפילת 18 שכל מחשבותיו נדרשות רק לבורא יתברך. במצב זה ודאי שיוקשה לו מאוד לכוון גם בתפילין. אבל אם אפשר לו גם כך, תבוא עליו ברכה, ובלבד שלא יסיח דעתו מן הבורא יתברך ברוך הוא, כי ההפסד מרובה על הרווח. מובן. כן, הבנו מכל זה שצריך אדם להתאמץ ולעשות מאמצים, לעשות את הדין כפי שצריך. אבל עדיין צריכים עוד להמחיש את העניין. צריך לשאול האם יש מצב ריאלי להמחיש את מה שאמרנו. כלומר, האם יש איזה מעשה שייתן לנו דוגמה אישית לדברים האלה שאנחנו מלמדים, שאנחנו מראים כאן? בכף החיים, שם באותו סעיף שהזכרתי מקודם, הוא הביא מעשה נורא מהארי הקדוש. שפעם אחת הארי הקדוש עליו השלום ראה בעיניו חכם גדול. הרי אתם זוכרים, אמרנו הרבה פעמים שהארי הקדוש היה מסוגר להסתכל עליך ולדעת איזה עוון עשית אותו יום. לכן היו מפחדים לגשת אליו, חוץ מאלה שהיו קרובים מאוד אליו. סתם אנשים מפחדים שמה יגלה להם. אז יום אחד הארי הקדוש ראה בעיניו חכם גדול, בין גדולי הדור, אחד מגדולי הדור שהיה מתלמידי החכמים הגדולים בדורו שלפניו, לא בדורו, לפני דורו של הארי הקדוש. הארי הקדוש בעיניו ראה שאחד מגדולי הדור שהיו לפניו בכמה שנים, שהיה כבר נפטר, הוא כבר נפטר, והוא בגן עדן, נמצא בגן עדן. ורבנו הארי ראה בעיניו הקדושות איך שלמעלה בגן עדן, כידוע בגן עדן הצדיקים עולים מדרגה לדרגה, כל אחד כפי שזוכה מדרגה לדרגה הוא עולים. אז מדי פעם בפעם זה זמן של עלייה,
שזה אומרים שאומרים קדיש בכוונה על מישהו נפטר, גורמים, זה מה שנקרא לעילוי נשמת. מה זה לעילוי נשמת? שהנשמה מעלים אותה. עוד זכות, היא עולה קצת יותר. אז הרי הקדוש ראה בעיניו, כלומר בעיני רוח קודשו, על אותו חכם גדול שנפטר לפני כמה שנים, לפני דורו, וראה אותו שכשהגיע זמנו בגן עדן להעלות אותו, כלומר יושב בגן עדן, רק עכשיו הגיע הזמן להעלות אותו בדרגה יותר גדולה ממה שהיה בה בתחילה, אז מה ראה אותו שמעלים אותו בדרגה לפי חשבון מדויק, לפי הדקדוק שלו במצוות, אפילו כחוט השערה. זאת אומרת, איך אתה מדקדק, לא במצווה עצמה, לא שאתה עושה את המצווה או לא עושה את המצווה, אלא במצווה, איך עשית אותו, ככה לפי זה הם מעלים אותו בדרגה. וראה בעיני קודשו הארי הקדוש, החכם ההוא, העינישו אותו. מה פירוש העונש? כלומר, הוא לא עלה מספיק, לא העלו אותו בדרגה מספיק, כפי מעלתו שהיה ראוי לה, בגלל שהסיח דעתו מן התפילין. ומתי? כשהיה אומר תפילה ובא לציון. כלומר, לא בתפילת 18 אמרנו שהוא פטור, אבל בשאר המקומות לא. אבל שאלנו שאלה, אז מה זאת אומרת? לא יכוון בכלל בשאר המקומות? אומר, אם אפשר תכוון, אבל אתה לא חייב לעומת היסח הדעת, הדין של היסח הדעת בכוונת התפילין. אז כשראו אותו, הוא ראה בעיניו שלא נתנו לו עלייה מספקת לאותו צדיק שנפטר לפניו, אף על פי שהיה מדקדק במצוות, אבל פעם אחת ראו שהוא הסיח דעתו בשעה שהיה אומר ובא לציון. כלומר, כשהיה אומר ובא לציון, היה מכוון ובא לציון ושכח שהתפילין עליו. מובן. ועל זה נענש מספיק שלא נתנו לו עלייה מספקת. אז מזה אתה רואה שיש עניין? ולמה באמת הצדיק ההוא, הרב ההוא, לא כיוון בתפילין באותו רגע? כי בתפילין, בובה לציון יש תפילה חשובה. חוץ מקדוש קדוש, יש תפילה חשובה שאנחנו מתפללים. יהיה רצון שלא נבוש בעולם הזה, ולא ניקלם לעולם הבא, ושלא ניגע לריק, ולא נלד לבהלה. אז באותה הזמן שהיה אומר יהיה רצון, היה עושה את זה בכוונה כזאת, שלא ניגע לריק, ולא נלד לבהלה, וכו'. היה אומר את זה בלב, בכוונה כזאת, ששכח אותו רגע על התפילין שהוא על הראש שלו. על זה הענישו אותו איזה עונש, שלא נתנו לו עלייה מספקת, מובן. הלוואי ואנחנו נגיע אפילו לדרגה הכי פחותה של זה. אז זה העניין, אם אפילו על דקדוק הזה נענש, אז מה נענה ענן הבטרי, מה נגיד אנחנו אחריו? ומה יענה, עוד יותר גרוע, כך כותב הקף החיים, ומה יענה מי שלא מכוון, לא בזה ולא בזה, לא בזמירות ולא בתפילין, אז הוא מפסיד מכל החיים, לא בתפילה, לא בתפילין, השם ירחם. מה דעתך משה על זה? קצת יקריר משהו. אז השם יעזור. תראה, הקדוש ברוך הוא הולך לפי דרגתו של כל אדם, ולפי הבנתו, ולפי המצב, ולפי הרבה דברים. הקדוש ברוך הוא ג'נטלמן גדול, אפשר לסמוך עליו שהוא נותן משפט צדק לכל אחד ואחד כפי דרגתו, כפי כוחו, כפי מעלתו, וכו' וכו'. עוד שאלה אחת. הנה, זה דבר מאוד חשוב שהזכרתי לכם היום בעניין זה. כתוב כאן, כוונת תפילין. אראה לכם ממה זה יצא. כי הרי השאלה שאנחנו רוצים לשאול היא, הרי חייב אדם לעשות השתדלות, נכון? אז איזה השתדלות לעשות כדי שלא נגיע לזה, שלא נשכח, שלא נסיח דעתנו מן התפילין? אז בכף החיים הוא דווקא שמה הביא בשם ספר חסד לאברהם, אני מניח שזה חסד לאברהם, לרבנו אברהם אזולאי, שהיה זקנו של החידה עליו השלום, שהיה מקובל גדול. אני אומר, אני מניח, בגלל שיש עוד חסד לאברהם אשכנזי, אני מניח שאם זה כף החיים, אז ודאי הוא מביא את זה בשם חסד לאברהם, כי הוא בעיקר מביא את המקובלים הרבה. רק הוא לא כתב איזה שם, הוא רק כותב בשם ספר חסד לאברהם. ושמה כתוב בפירוש במילים האלה, ראיתי אנשי מעשה, שהיו כותבים על כל דף בסידור התפילה כזה, כוונת תפילין. ועוד הוא הביא שמה שאין צורך באמת לכתוב בכל דף. מספיק לכתוב את זה על חתיכת קלף או נייר,
ומניחה למעלה על הצידור, באופן שרואה אותה בכל רגע, וככה אתה זוכר. אני מצאתי שאפילו שאפשר לשים את זה, וגם לראות וככה אתה לא שוכח את התפילין שעליך, ואם כן אין כאן היסח הדעת, וגם כן לכוון במילים. זה לא סוף דבר. מי אמר זה? בכף החיים כך הביא, אבל בשם החסד לאברהם. זה קדמון מאוד. אני מצאתי שאפשר, לכן מיד רשמתי את הדברים האלה, וככה יהיה קבוע. ואני רוצה לעשות את זה בשבילכם כולכם. בלי כסף, משה. רק קצת שמן. טוב, אז אם כן נסתפק בזה, או שנוסיף עוד שאלה. בוא נלמד גמרא. יאללה, מספיק.